מה מונע אותי מלהגיע רחוק היום? הפחד. פחד משתק. אולי אני לא אצליח. המילה הזאת, אולי אני לא אצליח, לא נמצאת בלקסיקון של בוטח בהשם. אדם שיודע שהקדוש ברוך הוא רבי אמור, האדמור היקר והאהוב שלי שומר עליו, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא שומר עליך? אתה לא מפחד. אתה עושה מהלכים, אתה קופץ לים, ואתה לא מפחד כי אתה יודע שיש לך מישהו מאחוריך שהוא מחזיק אותך. אתה לא מפחד עם משטרה. אתה לא מפחד מבית משפט. אתה לא מפחד משחל משוגע. אתה לא מפחד מעבריינים, מהפסדים, משום דבר בעולם. למה? כי אני נמצא מתחת ידיו, אני כגמול עלי אמו, מי מחזיק אותי, מי מארסל אותי, בורא העולם הרחום והחנון. אז אתה יכול לפתוח עסק בשנייה, אתה לא מפחד לפתוח עסק, למה? אני נמצא עם בורא עולם, ואני אומר לכם בפורש, אסור לנו להתפתות להגיע למצב שאנחנו כאילו בוטחים בהשם, ובאמת זה לא נכון, זה מסוכן. כמו שהרב ויגל אמר לי, תשמע, בא אליי בחור, ואומר לי ש... הוא רוצה להתחתן עם בחורה בת 45 שהרופאים אומרים שאין לה סיכוי לעולם להביא ילדים. בחור בן 36 רוצה להתחתן עם בחורה בת 45. אז מה התשובה הפשוטה? שמה, כתוב, פרו ורבו ומילאו את הארץ. אתה צריך שיהיה לך ילדים, להשאיר זרע בעולם. אז הוא אומר לך הרב, אבל אפשר לאמץ ילד. אבל אתה אומר, תקשיב, זה לא הזרע שלך באמת. הוא לא חייב בעקבותך כיבוד אביהם. אחרי 120 הוא לא חייב לשבת לך שבעה. אתה לא אבא שלו הביולוגי. אז הוא אומר לך, רגע, אבל אתה מדבר על ביטחון בהשם, בורא עולם, בורא עולם, בורא עולם, אז עכשיו פתאום בורא עולם לא יכול לעזור לי? איך הקדוש ברוך הוא פגד את לאה, ויפקוד השם את שרה כאשר אמר, אז איפה נלמו כל הפסוקים האלה? אבל מה התשובה באמת? בוא אליו שנייה אחת מאחורה, תרביץ לו איזה לטמה לפרצוף, פח, תן לו סטירה, הוא ישר שולח את היד לכיוון של הכלי, ישר הוא שולח לפה את היד, למה? איפה בורא עולם נעלם פתאום? למה אתה מתעצבן? למה אתה כועס עליו? פתאום אין בורא לעולם? זה המבחן האמיתי. אדם שפותח בהשם, גם כשמרביצים לו, גם כשמכעיסים אותו, גם כשפוגעים בו, הוא ישר מבין, אופ, זה בורא עולם. הוא לא כועס על אף אחד, הוא לא כועס על אשתו, הוא לא מקלל אף אחד. למה? כי הוא יודע שהכל זה בורא עולם. אין אדם נוקף אצבעו למטה, עד שיכריזו עליו למעלה, הוא יודע את זה, הוא חי את זה.